כולנו זוכרים את אותה שבת ארורה ב7/10/23, ומיותר לפרט שוב את הזוועות שהתרחשו בה, שאנו כואבים אותם עד היום. בכפר עזה, אחד מיישובי העוטף, שהייתה עד לפני זמן קצר חלקת אלוהים הקטנה, נרצחו 79 נשים, גברים וילדים, ו18 נחטפו לעזה. אנחנו מביאים כאן סיפור אחד מיני רבים של משפחת ברודאץ', האם הגר ושלושת ילדיה, יובל בן 10, עופרי בת 8 ואוריה בן 4, נחטפו לעזה. منهار My name is Samuel Brodach. My grandchildren and my daughter-in-law are in the hand of the Hamas. I want them back now. My grandchildren and my daughter-in-law are from Kfar Aza. And they are now in Aza. What happened? The Hamas came to the house and took them to Gaza. פשוט שהדבר הזה ייפסק. להחזיר חטופים! להחזיר את החטופים! אני רק רוצה לפקוד. זה כל מה שאני רוצה לעשות, אבל אני לא מצליח. אני באמת בסערת רגשות מטורפת. אני בטוח שהמדינה דואגת לשלומם של אזרחיה, למרות שוב המחדל האדיר הזה. Ages are 4, 8 and 10. And my daughter-in-law is 40. בן כלה ושלושה נכדים. לפני 10 שנים החליטו לעבור לגור לכפר עזה, כי זה המקום הכי יפה בעולם. הם חיו שם בשלווה עד 7 לחודש הזה. יש אוריה שהוא בן 4, ילד שובב ומפונק, שעכשיו צריך להתגלגל במנהרות של החמאס. יובל. שהוא איש מחשבים, ואוהב את כל המשחקים של המחשב. לא פרי, ילדה נהדרת, חמודה, אוהבת אדם, אוהבת לחיות, מנגנת בגיטרה, שהייתה לה יום הולדת, בדיוק ביום של החטיפה, ואימם אגר שהיא אימא נפלאה. I want the Israeli government to give back the prisoners, make a prisoner deal before they're having a victory over Gaza. Second, I want Mr. Bibi Netanyahu to feel for my grandchildren as they are his own sons. חזרה את הילדים שלי עכשיו. חזרה את הילדים שלי עכשיו. ואכן, דרישת תחינה זאת של סבא שמואל נענתה. מאז הכנת הכתבה חזרו הגר, יובל, עופרי ואוריה אחרי 51 ימים בשבי, ונוגע ללב עד דמעות לצפות באיחוד של משפחת ברודאץ' עם אבא אביחי, שנאבק עבורם בארץ ובחול. לראות אותם מתחבקים ומתרפקים על אבא, את פניו הזרחות של אוריה, ואת פגישתם המרגשת של הילדים עם הכלב רודני. ביחד עם משפחת ברודאץ' חזרה גם אביגיל עידן בת 4, שלאחר רצח הוריה ברחה לשכניה למשפחת ברודאץ'. בשבי החמאס הגר אימצה את אביגיל ועטפה אותה כאחת מילדיה. עם זאת, הכאב והרגשת האובדן עדיין רבים. עוד נותרו מאחור 133 חטופים, ואנו תקווה שעד שידור הכתבה ישובו כולם.